טוב, אז שלום לכולם, אני פורסד, אני ירוק. ואנחנו היום באיזה סרבר חדש, את האמת אין לי מושג איך קוראים לו. אוקיי, אז אנחנו התחלנו כאן, כי קצת קיבלתי בן בסרבר הקודם. קצת? קצת. כי באמת היה לנו בית די גדול למי שמכיר אותנו, ואז פשוט האדמין החליט לעשות וייב, וזה די עצבן אותי, אז רשמתי לו, כאילו למה הוא עשה את הווייפ המזדיין הזה, והוא קצת הביא לי בן, ועכשיו אני לא יכול לשחק שם. אז מצאנו סרבר חדש, שהוא פועל בערך על אותה שיטה עם כסף והכל. מה זה, זה קבלר? יש פה נראה לי קבלר, יש פה קבלר. כן, כן. טוב, אז עכשיו זו... בוא נדפוק בו חץ ביחד, בוא נדפוק בו חץ ביחד. רגע, הנה הוא. איי! אני לא יודע אם פגעתי בו. לא, איזה לא. פחדן, עודר. שנייה. רגע. טוב, תפתח. חכה, לא, חכה. רגע, לא, אני יודע מה יש לעשות. לי בעיה, חכה. מה הבעיה? חכה. הנה. Are you friendly or no? I'm friendly. No, man, I'm friendly, sorry, man. What is your name? Oh god. I am Britney. Yo, man, do you have a... Can you give me a gun or something? Please, man. I'm really new and I want to start play. Wait. Yo, man, my ping is... Oh. Wait a second. רגע, קישרה, אני רוצה להרוג אותו, תביא לי... זה אתה? כן, אני תביא לי פה. אנטי-רדישן פליז. זהר מאחוריך. Yo, man. קח, זרקתי לך, Can you give me please gun or something? I have one gun. That's my... היי, רגע, דופקים בו חץ ביחד? כן. wait. מוכן. תגיד לי 3, שאתה מוכן. לא, שתיים. רגע. So, man. 3, 2, 1. יש! אללה! ראיתם, למדתם שיטה חדשה. איזה טמבל נשבע. אתה לוקח טמפי או אני? אני. קח אתה טמפי, אני אביא לך כדורים. יש בבית יום כדורים. בסדר, הנה, אני מעביר הכל אליי, אני ארוץ הביתה. שתבינו שזה גם לא בית שלנו, כן, פרצתי אליו. כאילו, ו- מה זה פרצתי? אה. פתח את הדלת, יריתי בו חץ, הוא מת, אז נכנסתי בפנימה, הדלת שהייתה רוסה, שמתי מטר דלת שהיה לו בפנים, ועכשיו אני גר שם. אנחנו צריכים לעוף משם מהר, כדי שאולי יעשה רימוב על אני הבית. יכול לבוא כל שנייה ובעצם להעיף לנו את הבית. בדוק אם יש שם איזה משהו שלקחנו. אנחנו צריכים כרגע הכל. אוי, נכון זה שהרגנו עכשיו הבריזי הזה? נו, עכשיו קוראים לו בצ'אט. עכשיו אוקיי. יפתחו לנו במלחמה. רגע, אני אביא לך את הבגדים. גם עם חץ וקשת אפשר לפתוח אותם, ראית? הם דיברו איתי. הוא מדבר איתנו? Give me my MP5 and I give you to shotguns. לא, תודה, זה בסדר. טוב, תקשיב, אני אלך רגע להביא ווד. כן, אני חייב אז לעבור. אני יכול לצאת עם ה-MP5? לא, עדיף שנשמור אותו. נו. אני ביקש שיתקפו אותנו או משהו. מי יתקוף אותנו? מי תוקף בית של פאונדיישן על פאונדיישן? זה אפילו לא פאונדיישן, זה פאונדיישן פשוט. אין אפילו על. טוב, חכה, אני אקח חצים. קיצר, אז בוא איתי ביחד. נלך להרוג אנשים. לא, מה, אני לא רואה אנשים, אני צריך בית קודם. נו די, אבל אני רוצה להרוג. אז אני אצא להרוג לבד. לא. בבקשה. את האמת לא חשבתי שהוא ימות משתי חצים, הייתי בטוח כן, שזה גם שלוש אני חצים. רציתי להגיד לו, ואז רציתי כזה להתחיל לצעוק, לא, מה אתה יורה בו? ואז הם נורים בו עוד פעם, אבל... הוא הפתיע אותי לטובה. נו, יש פה אבנים אבל וודן פה. בוא נלך לסוף ביחד. מי שלא יודע מי זה גוברנר, אז אנחנו סטוקר שם. הנה בריזה הזה. בוא נלך אליו, בוא. עם מה הוא? Yo man, I will help you man. Your friend. I will help you man. היית בו? לא יודע, אני רואה בזה... מה קרה לסרבר? לא יודע. לא! מה זה? גם פה יש את הבעיה הזאת? לא יודע, זה נתקע. הנה חזר. wait a second man. אני הרגתי, קיבלתי 20 דולר. אתה רואה אותו כל $20? What do you want man? Yo man, הנה what זה do you הבית need? שלו, הבית שלו פה. Give me my MP5.
May you give me shotgun, No, please? shoot. לא, No, רק I'm אותו. not shooting you. May you give me a shotgun, please? I will give you... Here. In the So house. come give me a Come to shotgun. me, I give you the... Come. זהר מאחוריך נראה לי. להרוג אותו? לא. Come with me, come with me. Give me your shotgun and I will give you Shotgun. the MP. Shotgun. Yeah, Give me yeah. my, No, you first, man. yeah, okay, come. Oh, you're very nice, you know? דרך הוא פרייר, הוא לא דלת ישראלי. תראי, הוא באמת רץ ולהבין לנו. לא, אבל יש שם מישהו מולנו, אז לא נראה לי כדאי שנרוץ. מי? נראה. בוא נהרוג... אוי, אין לה יריות, יש לה 24, קח את זה. אין לה יותר יריות מ-24. בוא. If you would for me, רוץ דייגו, רוץ. if you would, What man? What you said? would, if you would for me. What? No, man. We don't have wood for us. So I can give it. לא, לא. וואי, אני חייב לעוף מפה, דיוויד. מה? צריך לעוף מפה. לא. Wait, I... כי הוא קורא לאנשים. would and then... Wait, בטוח? כן, 100%. בוא נעזור. כי באמת רציתי. זה נשמע לא נורא. זה בית חדש. אני צריך חוד, אני לא מוצא חייבים פה. להרוג אותו קודם. למה? לא יודע. רגע, אני הולך לקרוא לו. יו, man, come here, man. Man, come here. דפוק בו חץ ביחד. חץ אחד לא להרוג אותו. Come with me. חכה, חץ אחד לא להרוג אותו. שמעת ירייה? בוא, מהר. אני לא אומר. תכוון עליו כבר. איפה הוא? 3. רגע, אתה תירה בו, 3, 2, 1 ואני אביא לו מכה. יו, man. No, what the fuck are you doing? Sorry, man. Sorry, man. I don't know what the fuck is wrong with him. אני הייתי אמור להרוג אותו. אתה הרגת אותו או אני? הוא לא יודע, רוץ. אוי, היה עליו אקדח. יש. יאללה בוא. בוא. הנה אתה רואה רשום קילים. הוא רשם קילים. זה לא עובד ככה. טוב, גם אם יבואו אפשר להרוג אותם, יש לנו MP ויש לנו אקדח מצוין. טוב, ויש כדורים. צריך לאסוף ווד. לא, אבל באמת שאין לי כוח לאסוף ווד. לא צריך הרבה ווד, אני צריך ווד ל3 קירות, זהו. איזה חבילת ווד אחת. בונים בית כזה קטן? כן, כרגע, כדי שהוא לא יבוא לעשות רימוב. אז בואו נרוץ למקום הזה שאנחנו גרים בו פעם. עם כל הדברים עלינו? אין לי מקום אפילו להכניס מקום הדברים האלה לאינבנטורי. אז תתחיל. רגע, קח אתה את החולצת קבלר. זרתי לך את החולצת קבלר. שמתי אותה. הנה, שנייה, נתחיל לרוץ לשם. כן, רוצים כל הדברים, מה הם יעשה לנו? צמום נמות. MP. כך, הנה, יש לי עוד 87 כדורים. זרקתי לך אותם. אתה צריך מדקיט? זה לא צריך. מה? לא, יש לי מדקיט. 5. אתה יודע, יש כבר פאונדיישן מוכן. אז צריך, יש לך אקדח, נכון? כן. קח. רגע, יש פאונדיישן מוכן. יש פאודיישן, יש דורווי, יש פילרס. כן, יש 2 פילר. אני לא לוקח הכל. משאיר פה... ואני אקח את המטל דור הזאת, איתן. הנה. אתה צריך כדורים לאקדח, לא? כדורים לאקדח. כן. כן, תביא לי קצת. קח. 34. שמע, זה עניין של חיים ומוות. מאוד, יש פה שאני הנה עוד צריך. פעם ביזי הזה. בוא נלך להרוג אותו, יאללה. חכה, בוא. לא, זה לא. לקחת? אוקיי. זה ניקח. העמוד פה חשוב לי. הייתי בטוח ששמעתי פה מישהו רץ, חשבתי שזה ביזי. צריך לבוא לפה מישהו, לא? הנה, אז כן שמעתי. מה יש עליו אבל? Oh, what the fuck is wrong with you, man? You don't understand. Oh, you're not fucking friendly. give me my... What the fuck up? What the fuck? No, I give you the shotgun, come. Okay, no problem. מה? Oh, יאללה, בוא נרוץ לריסורס ואלי. יאללה, בוא.
כי הוא אמר, כן, יכול להיות ש... הוא לא מבין שאנחנו לא נחמדים. הוא לא מבין איך מוח של ישראלים עובד. חושב שהוא כאילו יכול, אתה מבין? שהוא יכול לעשות לנו שלום. What is your fucking problem? אתה לא מבין, יש לו גם אנגלית של נחש. אנחנו עושים שלום עם מישהו יותר חזק מאיתנו, וגם לא בטוח. כן. לקחת את הפאודיישן והכל? כן, לקחתי. אנחנו צריכים לבנות בית כמו שבנינו פעם. יש פה מישהו טוב, בוא נעבור דרך פה. בית- כי אני לא יודע מה יש עליו, אם יש בולט וזה, אנחנו נמות, אין לי כוח למות. זה התחלתו, הנה ווד, יופי. עצור רגע, עצור.
וואי. לא, הייתה שמעת- לי איזה תקיעה בסרטון, בסדר. זה אתה מצלם עכשיו? שמעת הירייה? כן, כן. אז זה בטח לא יודע איפה זה. עכשיו בוא נמשיך לרוץ וזהו. רגע, אתה רוצה... כמה יריות יש לך ל-MP? יש עליי עוד 80. בוא נרוג פה כמה דובים, לא הרבה. בוא נרוג איזה 2-3, אני... לא, עדיף עם חצים, יש לי חצים גם. חצים? הנה, גם לי יש, בוא. החרפת את זה. יואו, איזה בית יש. מה? תראה את הבית. כן, בוא רגע, שנייה. אני רגע שיש פה פשוט בית גדול. זה. שנייה. וואי, אני יכול עוד מעט לקנות לי עוד MP5. רגע, איפה תראה לי? שמה. איפה שאני. טוב, אוי! מה זה ארון אחי, זה לא בית. הנה, יש לי עוד 25. עוד אוכל, יופי. אתה צריך אוכל? לא. מקבל עוד 20. 10 כדורים ל-M4 ולזה. בוא נעשה. למה? פלאש לייט. אתה רוצה ללמוד או אני אלמד? תלמד, זה לא משנה. גם אני לא משתמש בזה. יאללה בוא. למה אתה רץ לשם? נחתוך, כי אני לא כל כך להתקרב להרמון הזה שיהרגו זוכר אותי. את כל האמפורים שהיו פה? את כל וואי. האמפורים? כן, תקשיבו, היום היינו בסרבר הזה שפורנס קיבל בן. אז... שמי קיבל בן? אתה, פורס. פורס, תארך... וואי, באמת. איזה טמבל, פורנס זה מה שמבשל את כל המטל. נו כן. אז קיצור, היה לנו איזה 17 איירדרופים, נפלו, לקחנו מלא, היה לנו מצב, 45 יותר C4. מ-17 אמפורים. היה לנו 45 C4, אחרי 3 דקות הוא עושה וייפ, אתם מבינים? ואז עוד נשאר לנו קצת כסף. אז עושה עוד פעם וייפ. השגנו דברים, ולא קנינו כלום, השגנו דברים לבד, הרגנו איזה קבלר אחד שהיה שם, ואז עשה עוד פעם וייפ. ואז כולה אמרתי לו, מה עשית הווייפ מזדן? ואז הוא התחיל לבכות. כבר אותך בן. לא! וואי, שכחתי מזה. כן, גם אני. מתת? לא, אני צריך להחליק... אני צריך להחליק למטה. אני נשבע, זה מציג שחק פתאום בלי זה. תחליק למטה. טוב, בוא נבנה פה עוד פעם בית. בעדינות. בעדינות, לאט לאט. אף אחד לא לוחץ עליך. תחליק. לאט נו, איפה אתה? בוא כבר. חכה, אני מחליק למטה, יש לי רגל שבורה. נו, קדימה. שברת את הרגל שלך? נו. מה? אני צלתי את כל הירידה הזאת. אני קשה לי לדעת איפה הבית שלנו באמת היה. כי יש פה פתאום גבעה, לא למה יודע. אתה רץ לשם? בוא נאסוף ריסורסיס כזה. אז בוא לכיוון, בוא נביא את הבית הרי איפה הנה, שלנו. הנה אתה, בוא. באיירס. תבינו. אוי, מה זה הבית הזה? איפה? מולנו. זה ממטה, איזה? לא? איפה אתה? הנה, מולנו. וואי. זה ממטאל. די. אני מקווה שזה של האדמין. יש שם מישהו. איך אתה יודע? יש שם עירייה. כמה עיריות? לא שמעתי. יכול להיות. המשחק אצלי יותר מונמך. כן, אני מקווה שזה של האדמין. שנייה, אני אשבור לו. טוב, בוא נעוף פה. אוי, אתה מגניב, קבל, יש גיץ כשיורים בזה. שבה? תראה. גיץ. היי. גיץ. טוב, מה אתה רוצה לשבור פה בדיוק? תראה כמה שערים הוא עשה. לא, בוא נשבור לו את הקירות ממטה. איך? סתם, אני צוחק, מה אתה בוחר? יאללה. רגע, בוא... תתחיל לאסוף קצת ריסורסיות. יש פה עוד. נבנה את זה עם השיטה הרגילה. כן, אבל קודם כל בוא נבנה בית קטן יותר. שמע, בסרבר הקודם זה היה משהו אחר לגמרי. כל הסרבים שהיינו בהם עד עכשיו היינו הכי חזקים, שמת לב? לא, אבל בסרבר הקודם לא היינו... היינו הכי חזקים. איך? כי IRN הם בזבזו את ה-C4, הם לא הספיקו להכין עוד. עד שהווייפ, ולנו היה כבר 50 C4. וואי, יש פה עוד בית ממטאל. עוד אחד? למעלה, גבוה. איפה?
הנה אני רואה שם נראה... אוי! יש לך זאב. הנה הלך אותו. איפה אתה? אידיוט, למה ירית? אבל אני הלכתי אותו ואני קיבלתי רק... בטח... כי זה לא זאב אדום. מה הקשר אבל מה, זה לא הוגן. אבל ועוד זאב אדום קל יותר להרוג. לא, אבל זאב אדום מביא מאוד בדרך כלל יותר בעיה. כסף. יש לך פיקאקס? טוב, כן, אבל בואו נבנה את הזה. פלנקס, קח חסר את לי רק קירות. קח ווד. אני אביא לך ווד. תבנה את זה בשטח מישורי כזה, שנוכל כדי להמשיך אותו. שים את הפאודיישן אתה, אני פשוט תכף אבוא לשים קירות. כי מה? תכף אני אבוא לשים קירות, שים את הפאודיישן אתה. כדי ש... בסדר. עכשיו 3 קירות אין צריך. הנה בול. זה נראה לי שטח טוב מאוד. הנה, כן? לא, פה? צ'ק, אתה כן, בטוח? שטח טוב. הנה. לא, אם אתה תשים את זה פה לא הולך להמשיך. למה לא? הנה, לצד הזה יש, לצד הזה יש, לכל הצדדים. הנה, פה ייפסק פה אחד וזה נגמר. נו, אז אחד, לא משנה. בסדר, מקסימום נעבור אחר כך מפה. אז... צריך לסוף עוד ריסורסיס? כן, כרגע. תראה. מה? יואו, בוא נהרוס את זה.